דת ומדינה. מר חבר הכנסת נפתלי בנט, ראש מפלגת ימינה, חושב על כך. ב-2017 ו-2018, כשר החינוך, בנט ספג ביקורות רבות על הובלת תהליכי הדתה במשרדו. זאת בעיקר בגלל עלייה משמעותית בתקציב תרבות יהודית במשרד. ב-2013, בהובלתו, נפתחה רחבת תפילה חדשה בכותל לטובת נשות הכותל. ב-2015, בנט הציע חוק המחייב לימודי עברית לערביי ישראל כבר מגן חובה. ב-2018, בנט הצהיר על תמיכתו בסגירת מסחר בשבת, רגע לפני הקלפי. בואו נזרוק את הספינים והקמפיינים לפח, ופשוט נשאל במה אנחנו מאמינים. יחד נחזיר את האידיאולוגיה לפוליטיקה, ונצביע למה שאנחנו מאמינים בו בפריימריז של ישראל.